כמה נקודות מפרשת חיי שרה. והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. לא כתוב ותחי שרה, כמו שכתוב יחי אדם ויחי שם, או אלה שני חיי שרה, כמו שכתוב אלה שני חיי אברהם. והיו, ויהיו אמנם זה לשון של צער, כי היא מתה במאורע מאוד מצער. אברהם אבינו, כשהוא הלך להקריב את בנו בהר המוריה, הוא לא גילה לשרה שהוא הולך להקריב אותו, שהוא נצטווה להקריב את בנו. הוא לקח אותו. שרה שאלה אותו, לאן אתה הולך? אומר, האלוקים ציווה אותנו לבוא ולעבוד אותו. הוא לא אמר לה איזה עבודה. יצא אברהם אבינו, ומגיע השטן ומספר לשרה, אברהם הולך להרוג את הבן שלך. זה היה כבר אחרי שאברהם אבינו התקדם מהלך יום אחד. שרה הייתה גרה בבאר שבע עם אברהם אבינו. הם היו לפני העקדה גרים בבאר שבע. היא מנסה לעלות לירושלים בעקבות אברהם. איפה היא מגיעה? מגיעה לחברון. מחברון לירושלים. כמה קילומטרים, ושם מגיע השטן ואומר לה בסוף, אברהם לא הקריב את הבן. מרוב שמחה, הלם, פרחה נשמתה. בעל הטורים אומר, על הפסוק, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, כף קטנה. למה? בחו קצת. למה בחו קצת? כי שרה אימנו גרמה לעצמה את המוות שלה. איפה היא גרמה? כשאברהם אבינו לקח את הגר, היא נתנה לו את הגר, היא רצתה שיוולדו ילדים. היה איזה יום כעס גדול על הגר, אז היא פנתה לאברהם ואמרה לו, ישפוט אלוהים בני ובניך. זאת אומרת שהיא אמרה לו, אתה מציק לי, ואני רוצה שאלוקים הוא זה שיטפל בך. חכמים אומרים שכל מי שמוסר דין לשמיים על חברו, הוא נענש בתחילה. בכל מריבה שיש, אף פעם לא להכניס את אלוקים לסיפור. כשבן אדם אומר שאלוקים יבוא ויטפל באדם הזה, הוא חש את עצמו מושלם. עד כדי כך, שהוא יכול לפנות לאלוקים, לא פחות ולא יותר, תטפל בו. הקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה, אתה רוצה שאני אטפל, בוא נפתח את התיק שלך לפני כן. בוא נראה עד כמה אתה מושלם. כל מי שמוסר דין לשמיים על חברו, מערב את הקדוש ברוך הוא בסיפור שאלוקים יעשה, הוא נענש תחילה. היות והיא דיברה על אברהם אבינו, היא נענשה שהיא נפטרה לו בביתה, בצער, בכאב. פירוש אחר, למה אברהם בכה מעט? כי אברהם היה נביא. אדם שקרוב לקדוש ברוך הוא, המושג של חיים ומוות הם שונים. אצל רוב בני אדם, החוויה של האובדן היא חוויה נוראית, אבל מצד אחד היא מאוד חומרית. היא מאוד חומרית, החוויה של האובדן, כי מסתכלים רק על מה שיש. אדם שאיבד את הקרוב לו, יושב בשולחן לבד, הוא בוכה. ישן בחדר לבד, הוא בוכה. הוא מחפש את הנוכחות של השני בחיים שלו. וזה כואב, כי זה איננו. צדיקים רגילים להסתכל על מכלול, על חיים פה, חיים שם. וכשהצדיק משוכנע שהחיים של השני טובים איפה שהוא נמצא, אז נכון, יש צביטה בלב, יש כאב, אבל זה לא כאב סוחף. אברהם אבינו, הוא דומה לאדם שיש לו בן יחיד, והבן הזה נבחר להיות ראש ממשלה במדינה מאוד רחוקה. אבא
מזיל דמעה על זה שהילד הולך רחוק, אבל בלב שלו הוא שמח. כמו שמתארים, עין במר בוכה ולב שמח. אברהם אבינו, הוא רוצה לרקוד כשהוא רואה לאן שרה הגיעה למעלה. אמר, ירקוד בלוויה, יגידו שמח שאשתו מתה. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, עם כף קטנה. החיים של הצדיקים הם חיים בצורה אחרת. הם לא חיים בצורה שאנחנו חיים. החיים של הצדיקים הם לגמרי שונים מהחיים שלנו. אומרת הגמרא, מהספדו של אדם ניכר, איך הוא חי? יש לוויות שאתה הולך, מה אתה שומע את האנשים אומרים? איך הוא ידע לקייף, איך הוא ידע ליהנות מהחיים, כשהוא עשה חגיגה, זה הייתה חגיגה. כשהוא יצא לחופש, זה היה חופש. כשהוא אמר, כשהוא זה, כולנו צחקנו. זה הספדים שאתה שומע. זה הספדים שמדברים על מה? על תענוג, על אוכל, על טיול יפה. אין צחוק. אין בהם דברים רוחניים. מההספד של האדם ניכר מה הוא היה בימי חייו. על מה מספידים אותו? הם מספידים על זה שלעולם יחסר טוב לב, יחסר חסד, יחסר צדקה. אברהם אבינו ושרה, החיים שלהם הם החיים של נתינה, ולכן זה חסר לעולם. חז"ל אומרים, ואני הסברתי פעם, צדיקים במיטתם קרויים חיים. מה הכוונה? הוא מת, הוא קבור. מה זה הוא קוראים לו חי, וכי הוא אוכל ארוחת בוקר, ארוחת צהריים. אדם כשהוא חי בעולם, על כוחו הוא חי. ירצה, אם הוא לא נוטל את נפשו כמובן, כן? אבל על כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה מת. תינוק לא יכול להתנגד לצאת מהבטן של אמא שלו. ירצה או לא ירצה, הוא נמצא. יש נשמה שנותרה, אלא אם כן הוא יחליט שמשמור ליטול את חייו בידיו, אבל הוא כאן. ועל כוחך אתה מת, אדם לא יכול להוסיף, אפילו לא שנייה, על החיים שקצבו לו. אבל יש מקום אחד ומיוחד שאדם כן יכול ליצור בו חיים, זה העולם הבא. על ידי החיים בעולם הזה, אתה יוצר את החיים, אתה בונה לך את חיי העולם הבא. ויהיו חיי שרה, בלשון העתיד, היא יוצרת חיים. זה לא ואלה, ויהיו. שרה אימנו עברה חיים קשים. הכרה עד גיל 90. לא זכתה להיות בחתונה של הבן שלה. הלכה מהעולם עם כאב שהבן מת. גם כשיצחק נולד, זה היה מבוכה עבורה. זאת אומרת, אמרה, כל השומע יצחק לי, כל מי ששומע יצחק עליי. יראו אותי הולך הולכת עם העגלה ברחוב, יגידו לי, זה הנין שלך? יצחק לי. קיבלה. והיא חייתה, והייתה בעלת חסד. את הנפש אשר עשו בחרן, כשהיא עזבה עם אברהם אבינו, הוא היה בן 75, הייתה בת 65. ללכת אחרי אברהם אבינו, לאישה נאמנה לו, לעבור את הניסיון של פרעה, של אבי מלך, עברה הרבה, הרבה הרבה בחיים. והיופי, הגדולה של שרה, היא לא בדור אחד, היא... כל הדורות, כולם מתפארים, שרה אימנו, האימא של עם ישראל. כשיש אישה שרוצה להצטרף לעם היהודי, נותנים לה את השם שרה. שרה מתה בקריית ארבע, היא חברון. ופה רואים כאן כמה דברים, נקודות מעניינות. קודם כל, זה ניסיון נוסף של אברהם אבינו. אברהם אבינו יצא מהעקדה,
כבר אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, שזה היה שיא השיאים, מה שאפשר לדרוש מבן תמותה לתת לאלוקים, הוא עמד בזה. אז מה הוא חושב? שעכשיו הכל ישתנה, נכון? החיים שלו אשתו מתה, הוא צריך לשלם עוד תועפות כדי לקבור אותה. לא רק זה. אברהם אבינו חזר לבית שלו. מסכן, כשהוא מגיע לבית שלו, הוא מצפה לספר לשרה את הסיפור. שהם הרוויחו את הילד, ומה הקדוש ברוך הוא אמר, הוא אומר עכשיו לבן שלו יצחק, כל הדרך הוא מתחתן, עכשיו בעזרת השם, אמא תרקוד בחתונה שלך, אנחנו נחתן אותך בקרוב. מגיע הביתה, שרה איננה. איפה שרה? מספרים לו, הלכה לחפש אתכם, חשבה, ידע. לאן ילך? אברהם חוזר בחזרה לכיוון ירושלים, למצוא את שרה. מגיע לקירת ארבע, והוא מוצא את שרה, מתה. קודם כל קרה פה דבר נוראי. אנשי חברון לא קברו את שרה. היא הייתה מוטלת בביזיון. כי בואו נחשוב את החשבון, פשוט. אם אברהם הלך שלושה ימים מבאר שבע לירושלים, למקום שם, כדי להקריב את הבן שלו. ושרה היא מתה ביום השלישי. אברהם חזר בחזרה שלושה ימים. כשאמרו לו ששרה היא לא בבית, הוא מיד הלך לחפש אותה. עוד יומיים הגיע לחברון. היא כבר חמישה ימים מוטלת מתה. אין מקררים בתקופה ההיא. נכון שהיא צדקת והגוף, כנראה היה לה איזה נס, אבל ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. הוא מגיע, הוא בוכה, אבל אין לו זמן לבכות, כי זה כל כך מזעזע שהיא לא נקברה כבר חמישה ימים. ויקום אברהם על פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור. ופה רואים קודם כל את הרוע של החיתים. מתה האישה שלא מהשכונה, לא מהעיר. לא קוברים אותה. ההתך מעם ישראל. עם ישראל, אדם רואה מת בדרך, אסור לו אפילו לקחת אותו, ולקבור אותו בבית קברות, במקום איפה שהוא נמצא, גם אם זה על מדרכה, אז היו חופרים, קוברים ושמים שלט, פה נקבר אדם, לא מכירים את זהותו, פה נקבר מת אלמוני. למה עושים את זה? בפני שבימים ההם לא היה רישומים, רישומי אוכלוסין וכדומה. נגיד סוחר מהגליל עולה לירושלים, עבר ברעננה, היה עם חבר, מת, קיבל התקף לב, מת בדרך. מת, הקיש אותו נחש, לא משנה, קרה משהו, מת. חבר שלו צריך להביא עדים כדי להעיד אחרי זה לאשתו, שהיא אלמנה. שמעתי על זה הבן אדם, לבוא ייקח אותו, יראה מישהו מת, ירים אותו על הכתפיים, ייקח אותו 2 קילומטר שלו, יש איזה בית אלמין שם, יקבור אותו. לא, הוא יחזור, בתנאים של פעם, אי אפשר לדעת. הוא לא ימצא אותו, הוא לא יכול להעיד לאשתו שבעל המת. אין ראיות, צריך להביא מעשה בדין, אין ראיות, אין כלום. אז קוברים אותו במקום. כדי שהשני שזה הוא יודע, יכול לחור בחזרה להוציא אותו. גם בני המשפחה שלו יכולים לקחת אותו, לקבור אותו בקברות אבותיו, אחרי כמה זמן. זו שרה מתה 5 ימים, אף אחד לא קובר אותה. לכן אברהם אבינו הבין שהם רשעים, ושיש לו עסק עם אנשים תאבי ממון, תאבי בצע, שלא יעשו כלום. כשאברהם מגיע, הם נבהלים. אז הם אומרים לו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר קברנו, קבור את מתיך. איש ממנו, את קברו לא יכלה ממך, מקבור מתיך. כשהוא בא, והם כבר לא יודעים איך להתעמת עם הסיפור הזה, אז הם אומרים, אף אחד לא ימנע, הם לא אומרים אם זה בכסף, לא בכסף. אברהם אבינו מבין שכבר הם לא תיאורים. זה הסיבה אגב, שהחיתי הם מעמים, שעם ישראל צריך לגרש מארץ ישראל. הם משבעת העמים, הכנענים הם שייכים לתת המשפחות של הכנענים, החיתי, האמורי, החיתי,
היבוסי, הגרגשי, ואסור להם להישאר בארץ ישראל. הם יודעים שהקדוש ברוך הוא סיווה את הארץ הזו לאברהם. הרי הם אומרים לו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. אתה נשיא הארץ, אתה ראש הממשלה. אז למה לא קברתם אותה? חנופה, אחד בפה, אחד בלב. אומר להם אברהם, טוב, אם אתם אומרים שאני נשיא, אם יש את נפשכם, כביכול אומר את זה בציניות, אם יש את נפשכם לקבור את מתים לפניי, שמעוני, תשמעו, פיגרו לי בעפרון בן צוחר, ויתן לי את מערת המכפלה אשר לא אשר בקצה שדהו, וכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. אברהם אבינו מבין שהם אומרים לו, איש ממנו לא יחלה ממך, זה לא מתנה, בכסף. אז הוא אומר, בכסף מלא. והעפרון יושב בתוך בני חץ. עכשיו, תראו כמה, איך אנשים משקרים. ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חץ, יכול באש הערירו למור. לא, אדוני שמעני, השדה נתתי לך, והמערה אשר בו, לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך, כבר מתך. חז"ל אומרים שעפרון היה תאב תאוות ממון. איפה רואים את זה בפסוק שעפרון היה תאב לממון? אדרבה. אמר לו, נתתי לך את המערה כבר, אני לא רוצה כסף. כן? לא, אדוני שמעני, אני לא רוצה כסף, נתתיה לך. עפרון רוצה לתת מתנה לאברהם אבינו, קבר עבור אשתו. זה לא שהוא הולך עכשיו לתת לו איזה תעודת הוקרה שהוא הולך לקרוא לכל בני העיר. מה הוא עושה? וידבר, ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חת לכל באי שער יראו. הוא מזמן את כולם. אני עושה טקס עכשיו של נתינת האדמה לאברהם אבינו לקבור את מתו. מה טקס? יש פה מת. מה טקס? הולכים עכשיו עושים חנוכת בית על הקבר, מה זה? אברהם מבין שהוא לא רוצה לתת מתנה, ולכן הוא מעמיד את אברהם בדילמה, מול כולם הוא עושה את זה, כדי שאברהם יראה שהוא לארג'. וישתחו אברהם בפני עם הארץ, וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ, אמרו, אך אם אתה לא שמעני, נתתי כסף השדה כך ממני, והקברה את מתי שם. תיקח, ויען עפרון את אברהם למור לו, אדוני שמעני, אם אתה באמת רוצה לשלם, המחיר, ארץ 400 שקל כסף ביני וביניך מהי, ואת מתך כבר. וישמע אברהם אל עפרון, שומע לו, וישקול, אתם שומעים? וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת. 400 שקל כסף עובר לסוחר. פה, כשכתוב שאברהם נתן לו את הכסף, עפרון חסר לו עבר, עפרן. לא כתוב עפרון. אומר רש"י, חסר וב. לפי שאמר הרבה, ואפילו מעט לא עשה, שנתן ממנו שקלים גדולים שהם קנטרים. מה הוא עושה? הוא אומר לאברהם אבינו, אתה רוצה לשלם, הרי יש פה בן אדם שצריך לקבור את המת שלו. מה עפרון צריך להגיד לאברהם? תביא מה שיש לך עליך, אני לוקח. אם אתה רוצה לתת מתנה. מה שיש, אני אקח. תן לי מה שאתה חושב. הוא נוקב בכסף. עכשיו אברהם מביא לשלם, אומר, רגע, רגע, רגע. סתן השווי, תחכה. מביא את המשקל של הצורפים. כל מטבע שהוא שם, הוא בודק, רושם שזה בסדר. 400 מטבעות. בודק אותם, שוקל אותם. וישקול אברהם לעפרון. צריך לשקול לו. עכשיו איזה כסף הוא רוצה? עובר לסוחר. כסף, הוא רוצה יורו, פאונד, הוא לא רוצה שקלים. צריך שזה יעבור בכל המקומות. עפרון הפסיד הרבה. אם עפרון היה נותן את זה לאברהם אבינו, הרי פה צריך להבין שבמוות של שרה, זה היתד הראשון של עם ישראל בארץ ישראל. לכן חברון כל כך חשובה לנו. חברון זה המקום הראשון
שנתנו יתד עולמית, קבורה של שרה. לא סתם מערת המכפלה היא כל כך חשובה עבור עם ישראל. עפרון יכל להתחבר לאברהם אבינו, האות וו שהורידו לו, למה הורידו לו דווקא את הוו? הוו זה מורה על חיבור תמיד. בעברית גם כן, וו נקראת וו החיבור, זה האות שמחברת בין משפטים, אתה אומר אני רוצה את זה ו, את זה ו, ו, ו. הורידו לו את החיבור עם אברהם, הכסף מוריד מהאדם את החיבורים. הגאון מווילנה אומר שהוא הפסיד גם בממדים גשמיים, לא רק בממדים רוחניים. למה? כששרה נלקחה לבית אבימלך, אז כתוב כך. מגיע אליו השם בחלום ואומר לו, אתה תמות, כי נגעת בה, תחזיר אותה מהר לבעלה. ואז אבימלך מחזיר את שרה, ויאמר אבימלך, הנה ארצי לפניך בטוב בעיניך שב, אומר לאברהם. ולשרה אמר, נתתי 1,000 כסף לאחיך, הנה הוא לך כסות עיניים. פיצוי על העוגמת נפש, הוא לא נגע בה, נתן לה 1,000 מטבעות כסף. אברהם אבינו לא רצה ליהנות מהכסף הזה של אבימלך. שמר את זה בתוך קופסה. היות וזה היה שייך לשרה. כשאברהם בא לקבור את שרה, הוא תכנן לתת את הכסף עבור הקבר. הוא שאל את עפרון, כמה, נו, אני רוצה לקנות. מה אמר עפרון? תביא לי 400. אם היה שותק, היה ממש תיתן ברכה, היה נותן לו 1,000. אז גם בממדים גשמיים הוא הפסיד. הרבה פעמים זה קורה גם בחיים. פעמים, אני זוכר, פעם נסעתי בטקסי, נסעתי נסיעה ארוכה. הנהג סיפר לי כמה קשה וכמה הפרנסה קשה. אמרתי לעצמי, אני אתן לו בסוף הנסיעה, אני אוסיף לו טיפ. אבל אחרי זה, הוא שאל אותי בדרך, אני מקווה שאתה לא תבריז לי, אני מקווה, כל הזמן, אני מקווה. ירדתי, נתתי לו בדיוק את הסכום, וגם אמרתי לו, תביא לי חשבונית. כשאתה רואה בן אדם שהוא מתנהג איתך לא כמו בן אדם, הוא חושד בך, אז אתה לא נותן. למה אני אתן? אני אתן מה שאני צריך לתת. אני אתן מה שאני צריך לתת, ואני אדאג שמה שנתתי, גם הממשלה תיקח את מה שהיא צריכה לקבל. זה בדיוק הנקודה, לא להיות נבהל, אומר היא, כתוב, נאמר בתנ״ך, נבהל להון, איש צרה עם חסר, ולא ידע כי חסר יבואנו. הרבה פעמים אדם הוא מקפיד, מדקדק על הממון, על הדרך הוא מפסיד כל כך הרבה חברים, כל כך הרבה אנשים, רק בגלל הצמצום הזה בראש שלו. תהיה נדיב, אומר הרמב״ם, דרך תלמידי חכמים אינם מקפידים בממונם. ותראים, יש דברים שאתה מוותר עליהם. עם ישראל הוא לא מקפיד על פחות משווה פרוטה, לכן אין גזל, אבל אצל אומות העולם יש גזל אפילו פחות משווה פרוטה, כי הם מקפידים על כל דבר ודבר. אדם לא צריך להיות קפדן בממונו. אני זוכר פעם, סבתא של אשתי סיפרה לי, היינו הייתי אצלה בבית, ראיתי שהיה חסר משהו, אמרתי לה, אני אלך לשכנה לבקש. נחזיר. לא, אל תלך לשכנה. למה לא ללכת לשכנה? אמרתי לי, לפני 30 שנה, באתי אליה, לקחתי 3 ביצים בהשאלה. כשהחזרתי לה את הביצים, היא הלכה,
הביא את הביצים שלה והתחילה להשוות, האם זה אותו גודל? מאז היא מרת לי, אני כלום לא הולכת. מה הפסידה השכינה הזאת? היא הפסידה, הפסידה חברה טובה לחיים. על ידי מעשה שטותי, שבן אדם הולך לעשות, לפעמים, הפסידה חברה, מה זה אישה צדקת? הפסידה אותה לכל החיים. זהו, היא פוחדת, לא רוצה עסק. לא רוצה להתעסק עם אנשים כאלה. מי רוצה להתעסק עם בן אדם כזה שיש לך, אחרי זה הוא עוד איך לבדוק? המשוגע הזה. הדברים האלה, גם בחיים, לפעמים בן אדם עובד בעבודה, והוא הלך והוא ראה בסוף החודש, שהבוס לא הכליל לו איזה שעה. אתמול הייתי ברדיו, יש איזה פינה של זכויות, של עובדים וזה, אז אחד מתקשר, אומר, המנהל של העבודה שעשיתי, עשה לנו טקס הרמת כוסית לפני ראש השנה. אז הוא אומר, נשארתי אחרי העבודה שעה להרמת כוסית. וראיתי אחר כך שבתלוש מזכורת הוא לא הכניס לי את זה. האם אני יכול לתבוע אותו? האם אני יכול... על כמה כולה? על 100 שקל? לא יודע, גם אם אתה מרוויח 100 שקל לשעה. בשביל זה אתה תלך לתבוע אותו, לריב, והתארגננו, וכמה אנחנו כאן. הקטנות המוחין הזאת כל כך הורסת לבן אדם. כל דבר שהוא קטנוני, הוא מצמצם את האדם. אדם צריך להיות גמיש, לדעת לעגל פינות, להיות וטרן בממונו, לא להקפיד על כל דבר. מי שמקפיד, הוא אומר לך, בצדק אני מקפיד, כי אני עבדתי, הוא אומר לך, זה העבודה שלי, זה בסדר. אבל זאת תהיה העבודה האחרונה שלך, מה לעשות? האנשים, רבי נחמן מברסלב אומר, המקצוע הסנוי ביותר בבית הספר, זה דקדוק. כי אנשים לא אוהבים לדקדק, להיות מדוקדקים, מדוקדקים. זה סיוט להיות, לחיות עם אנשים שדורשים ממך את הדקדוק בכל דבר. אז אוקיי, אז האדם הזה הוא מרגיש שהוא ישר, אבל הוא לא מבין למה הם לא חברים. פתאום הוא שונא את העולם, הוא אומר, אני לא מבין למה השכן לא חייר, למה הוא לא זה, אלא אני בסך הכל אדם הגון. לא. הוא מסתכל, אם אצל השכן יש מוזיקה, בשעה 22:00, 22:03, הוא כבר הולך לדפוק לו. הוא מסתכל על הסטופר. תן לבן אדם להירגע. בן אדם עושה חגיגה, הוא לא עושה פעה. לא עומד על שלו, אומרת הגמרא, לא נחרבה ירושלים, אלא שהעמידו את דבריהם על דין תורה. כל אחד אמר לשני, אני לוקח אותך לבית משפט. אנחנו נשאר חברים, אבל נראה אם זה הזכות שלך. ככה אין חברות. דין תורה. מה זה דין תורה? כולם רוצים את הדין, אבל נהג לפי הדין, אבל תהיה לפנים משורת הדין. אדם שהוא מקפיד על כל דבר ודבר, גם הקדוש ברוך הוא מקפיד איתו. לא כל דבר ששומע צריך להגיב, לא כל דבר שעשו לך להחזיר. אדם צריך להיות מישהו שנעים להיות בחברתו. שמי שנמצא לידך, הוא לא פוחד שהוא צריך להתהלך כאילו הוא דורך על ביצים, כדי לדעת שמה שהוא אמר, לא פגע בך, לא עשה לך. אם זה קורה, זה לא נעים. אתה מפסיד חברים טובים. אתה מפסיד כל כך הרבה דברים. זה מה שקרה לאפרון, שהוא הפסיד חברות עם אברהם אבינו. הוא יכל להיות, היו קוראים לזה, שדה אפרון עד היום. לא היו קוראים לזה מערת המכפלה. עד היום היו קוראים בהיסטוריה שדה אפרון. עולים לשדה אפרון. במקום להגיד, הולכים לקריית ארבע, הולכים למערת המכפלה, הולכים לשדה אפרון. אז הוא נכנס להיסטוריה של עם ישראל כאדם שנתן לעם ישראל, שכיבד, ש... אבל הוא הפסיד. וזה קורה הרבה פעמים בחיים מטיפשות. היה לנו ויכוח גדול בפרשה קודמת בין אברהם אבינו לשרה אימנו. ויכוח קשה, שזה גם היה אפילו עשה בעיות בשלום בית, בין אברהם אבינו ל... רואים את הוידאו? רואים? היה ויכוח גדול שיצר בעיות שלום בית קשות בין אברהם אבינו לשרה אימנו. איזה ויכוח? ויכוח על ישמעאל.
ויכוח על ישמעאל האם להשאיר אותו בבית או לא להשאיר אותו. שרה אמנו נעמדת על הרגליים האחוריות, והיא מזלזלת בישמעאל, אומרת, גרש את בן האמה. ולא יירש עם בני עם יצחק. שרה אמנו זה מובן, הדאגה שלה מאוד מובנת. שרה אמנו הרי נתנה את הגר לאברהם לא כאישה, כשפחה. היא נשארת שפחה שלה, היא אומרת, אולי היא בנה. אני מנזה, זה דברים מקובלים אז בחברה. היא אומרת, אני מכניסה את שרתי לביתי, היא נשארת שפחה. אבל אני כנראה צריכה להרגיש את הכאב הזה, הרי אז בזמנו, אדם שיש לו שפחה, סלחו לי חוץ מן הכבוד. אבל מה זה שפחה? אז שפחה קנית אותה. בני אדם היו לוקחים, אם הייתה להם שפחה, מזווגים אותה עם מישהו, נכנס להיריון, זהו, אוסרים עליה ללכת אליו עוד פעם. היא מביאה ילד, היא מביאה עבד, זה היה אז החיים. היום קשה להבין את זה, כי מציאות החיים השתנתה. אז שרה אמנו אומרת לאברהם, נגמר הסיפור עם הגר, נגמר. אבל אברהם אבינו מחשיב את ישמעאל כמו בן. שרה אמנו אומרת, הכל טוב ויפה, הוא בן, אבל הוא לא באותו מעמד של יצחק. ירושה, הכל שייך, לפי ההלכה, היא אומרת לאברהם אבינו, שרה היא עדיין שפחה שלי, היא שפחה של שרה, היא לא שלך. זאת אומרת, הילד הזה אני יכולה לקחת אותו ולנקור אותו אם אני רוצה, אני לא אעשה את זה, אבל הוא לא יורש, הוא לא שייך לסיפור פה. ויראה הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. אברהם, הוא לא אומר על אודות בנה של הגר, על אודות בנו, הוא מחבר אותו אליו, זה הבן שלי. וזה מובן, זה גם מובן. שרה מובנת לנו, שהיא לא רוצה שישמעאל יהרוס את הורס לה את החינוך של הילד בבית, הוא מלמד אותו ללכת, לראות בחיצים, לעשות דברים לא טובים, מלמד אותו דברים מגונים, ואברהם מצד שני להוציא את הילד. את הוויכוח הזה לא היה ניתן לחתוך, אלמלא הקדוש ברוך הוא היה מתערב בסיפור. והקדוש ברוך הוא מתערב בסיפור, הקדוש ברוך הוא מתערב בסיפור הזה, ואומר ל... אברהם, כל מה שאומרת לך שרה, תשמע בקולה. כי ביצחק היא קרא לך זרה, היא צודקת. אנחנו רואים פה דבר מאוד מעניין. עכשיו בואו נחשוב עוד נקודה. פה אנחנו נראה שאברהם אבינו רוצה לחתן את הבן שלו, אחרי עקדת יצחק. אבל יצחק כבר היה בגיל 40, והיא יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה. 40 שנה היום לכל הדעות זה גיל מבוגר לחתונה, נכון? כמה היום הממוצע של גברים? 27, 28? כן. גמר לימודים, עשה צבא, גמר לימודים. מתחיל לעבוד שנה, מתיישב, רואה שיש פרנסה, שמתחתנים. יצחק בן 40, וזה לא... עכשיו יצחק לא היה לימודים אז. היו רואה צון, היו אנשים עצמאים, כולם או במסחר או ב... אברהם אבינו היה אדם עשיר. יכול לחתן את יצחק כבר בגיל 20. שרה ואברהם ושרה זקנים באים בימים. הם לא רוצים לראות נחת, לא רוצים לראות... הרי כשיצחק נולד, אברהם היה בגיל 100. אברהם לא ידע כמה הוא יחיה. הרי הוא כבר זקן אז לכל הדעות. ואברהם ושרה זקנים באים בימים. למה הוא לא מחתן אותו? עם המחשבה של אברהם, שהיא כשלעצמו היא מחשבה תאורה, הוא אוהב את כל העולם. זה סכנה. מה הוא יביא ליצחק? מה הוא יביא לו? כולם טובים. ישמעאל השלילי טוב אצל אברהם. עוברי דרכים בדואים מגיעים, הוא רץ לקראתם. הוא לא רואה רע באנושות. זה נקרא שהטוב הורס את עצמו. שרה היא טובה, היא עושה חסדים עם אברהם אבינו. היא בת 90, כשאברהם מביא לאורחים, ביום שלישי למילתו, שהיא גם עייפה, טיפלה בו כנראה. גבר חולה בבית, שוכב במיטה. האישה מטפלת. ופתאום הוא אומר לה, מארי, לושי, עשי עוגות. מה אומר לה? שלוש שעים כמחסולת. אתם יודעים מה זה שלוש שעים? שלוש שעים זה 24 קילו של העוגה של הטוניסאים, אריסה הזאת, של הסולת.
מביא לערוגות זולת. אתם יודעים מה, כל השולחן הזה, זה פחות מאם אני אשים עליו 24 קילו של אני אשטח במגשים. ובין הבקר, הצברה, והכינה לא רק את זה, הכינה סלטים, הכינה לחמים, הכינה... היא מקבלת, אבל יש לה את הכושר שיפוטיות, הוא לא מבלבל אותה. אמרת לאברהם, אתה טוב, אבל יש גבול לטוב לב. הרי אנחנו יודעים שגם בקבלה יש לנו את הספרות. בספרות יש לנו את החסד, ולאחריו יש את הגבורה. החסד זה חסד, כמו שאנחנו שומעים. גבורה זה דינים, זה דין. החסד, המידה מתבקשת בחסד, כדי שהוא לא יתפשט עד אין סוף ויזיק, חייב להיות דין שזה צמצום. כדי שהחסד ימשיך וישמר, ולא יובד ולא יערוס בחסדיו את העולם, הוא חייב הגבלה שהיא נקראת דין, שהיא נקראת גבורה. חייב את זה. אחרת, הוא לא יחזיק מעמד. ולכן, אברהם שהוא חסד, את מי הוא יולד? את יצחק. יצחק מראש, כשנולדים לו שני בנים מאשתו, אומר, רק האחד יהיה ממשיך שלי. אני לא אעשה מה שאבא שלי יתבלבל ביני לבין ישמעאל, ישמעאל, יצחק, ישמעאל, יהיה אחד שיזכה לברכה. ולכן, מאז שהם גדלו, יעקב ועשיו, הם יודעים שאחד יהיה ממשיך. וזה כל הסיבה של המריבות, החיכוכים. אבל זה יצחק. שרה אמנו אומרת לאברהם, אתה לא יכול לעשות את זה. ולכן הקדוש ברוך הוא גם לא נתן לאברהם אבינו את הרצון לחתן את יצחק, כי זה היה מוביל לקטסטרופה. יצחק היה מביא לו, את הבת, אברהם היה מלוקח ליצחק, בת של ישמעאל, בנות של לוט אולי, נכדות שלו. הקדוש ברוך הוא לא רצה. כששרה אמנו נפטרת, עוזב את העולם, אברהם מתעמק במה ששרה השאירה לו במורשת שלה. ואז מה הוא עושה? הוא קורא לאליעזר. והוא אומר לאליעזר, לא את הבת שלך, יש לך בת, לא היא. כי אם אל משפחתי ואל בית אבי תלך. הוא לא לוקח מהמשפחה של לוט, כי לוט הוכיח עד כמה הוא לא רוצה לעשות חסדים. אותו לוט שהיה במערה, שעשה הכל רק כדי לא להגיד שאברהם אבינו צודק, בסיפור שלו עם סדום, שהוא אמר שזה הייתה, שזה היה אסון טבע. אברהם לא רוצה עסק איתו. אל משפחתי תלך. יתרה מזאת. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה. הוא לקח אישה שנקראת קטורה. יש אומרים שזו הייתה אגר, ששינתה את שמה ושינתה את מעשה. אבל כמה ילדה לו בנים? שישה. לאברהם אבינו יש שמונה בנים, אנשים לא יודעים. אומרים יש לו יצחק וישמעאל, יש לו עוד שישה. ויוסף אברהם, ויקח לו אישה ושמה קטורה. ותלד לו את זמרן ואת יוקשן ואת מדן ואת מדיין ואת ישבק ואת שוח. המדיינים זה נכדים של אברהם אבינו. מה עושה אברהם? עכשיו לא רק זה, בחייו נולדים, ביוקשן ילד את שווה ואת דן, ובני דן היו אשורים, לטושים ולומים עמים, ובני מדיין עפה ועפר וחנוך ועבידה ואלדה, כל אלה בני קטורה. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק ולבני הפילגשים אשר לאברהם, נתן אברהם מתנות וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי, קדמה אל ארץ קדם. פה הסטטוס של בני קטורה הוא הרבה יותר גבוה מישמעאל. למה? כי הגר ילדה את ישמעאל בתור אמה, בתור שפחה. ואילו פה אברהם לוקח אישה שהיא שווה לו, היא אישה, היא לא שפחה. ומה הוא עושה? הוא לוקח את הילדים האלה, את ששת הילדים, והוא שולח אותם. אין לו פה אף אחד, אין לו פה אופוזיציה שאומרת לו תשלח. לא. אשתו עוד חיה, כתורה. והוא שולח את הילדים, שלא יפריעו ליצחק. פה אברהם אבינו הבין את המסר של שרה. שרה השקיעה כל כך הרבה, יצחק נולד ממסירות נפש. עם ישראל, חבלי לידה של עם ישראל, זה 90 שנה בבטן של שרה. יצחק לא יצא
מהיכרות, מדייט של שנה. הוא יצא, יש בו את המסירות נפש הזאת, יש בו את מה שהאימא עשתה, כל צעד שהיא עשתה בשביל הקדוש ברוך הוא, נכנס בגנים של יצחק. לכן יצחק היה מוכן למסור נפש, למות, להיות עולה. אברהם אבינו מתחיל להבין את זה. ולכן רק אז הקדוש ברוך הוא נותן בליבו את הרצון לחתן את יצחק. ואז הוא אומר, וישביעך באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. כי אל ארצי ואל מולדתי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק. בואו נדבר על אליעזר שמגיע לבית של לבן. אליעזר מגיע לבית של לבן, והוא מגיע עם 10 גמלים כדי ללכת להביא בחורה. הוא יודע ששם בחרן, בארם נהריים, בנות אוהבות כסף, מה לעשות? אוהבות כסף, לא נמשכות לדברים. אבל הוא אומר לעצמו, יהיה לה עבודה של חינוך בבית של אברהם, ילמדו אותה את הערכים. והוא מבקש קודם כל בהתחלה, משהו לא נורמלי. הוא עומד ליד הבאר, אומר, הנה ריבונו של עולם, בנות העיר, שתבינו את החיים אז. גברים היו שולחים את הנשים לראות את הכבשים ולהביא מים. הבנות היו שואבות המים. תבינו שבבית שאין מים, נגיד יש 10 ילדים, אתם יודעים כמה בן אדם היום מבזבז. היום בן אדם הערבי מבזבז בממוצע בין 130 ל-170 ליטר מים ביום. כל פעם שבן אדם נכנס לשירותים ולוחת על הניאגרה, הולך 10 ליטר. מקלחת 30-40 ליטר מים, שטיפת כלים, שטיפת ידיים, סבון, נגדה. בממוצע, בין 130 ל-170 ליטר מים ביום. תחשבו, בואו נצמצם את הצורך, נצמצם. בן אדם צריך להתקלח, צריך לשטוף מים, צריך לשטוף כלים בבית, צריך לנקות את החלונות, צריך... כמה מים ילדה כזאת עם מסכנה צריכה ללכת להביא הביתה כל יום? 50-60 ליטר מים. תחשבו, מה קורה כשאנחנו יוצאים מהרכב לבית, במדרגות, עם השישיית מעדן, כן? כמה זה מעצבן אותנו להרים את זה, כן? אז תחשבו, 50, 60, 70 ליטר צריכה להביא הביתה. הילדה הקטנה הזאת הולכת. אליעזר עומד ליד הבאר, אומר, הנערה אשר אומר אליה, התינה קדך ואשתה. מה זה עתין הקדך? הקד, אתם ראיתם פעם איך באיסטנבול היה את זה, עד לפני כמה שנים, היום כבר אין את זה, אני חושב. אומרים שארדואן היה גם כזה, היה מוכר. הקד הזה ישנו על הראש של רבקה, או על הכתף, על שכמה, והיא הולכת עם זה, תופסת את זה ככה, ואליעזר עומד לה באיזה תנוחה ככה, עם הפה פתוח, אומר לה, עתינה קדך, גרגרי לי כמה מים, קצת ככה. והיא אומר לה, מה פתאום? שתה, וגם לגמליך יש אב. הוא הגיע עם 10 גמלים, גמל שותה 50 ליטר מים. היא צריכה להביא 500 ליטר, ילדה קטנה. 500 ליטר, תגיד, אתה משוגע, אליעזר. אותה הוכחת, ריבונו של עולם, זאת הבחורה. גם אם היא תיתן לך כוס מים, תוריד, כי זה לא מכובד לתת לאדם לשתות ככה, לשפוך לו מים, זה כבר הרבה. לגבר שהיא לא מכירה, שעוצר אותה ככה, באמצע המרוצה, יכולה להגיד לך, הברז פה לידך? מה אתה... אם יש לאליעזר 10 גמלים, יש לו כמה עבדים איתו, אי אפשר לנהל, ללכת עם 10 גמלים ככה, בן אדם בודד, יש לו אנשים איתו, זה משהו, מה זה מסע של 10 גמלים? אחרי בן אדם להצטייד,
הלך בדרך עם אמיה, אתה ידעת לצעוד מארץ כנען עד לפה, אז הנה הבאר פה לידך. מה כל אחת מאיתנו הייתה עושה? אתם יודעים מה שהיו עושות בנות? היום? תארו לעצמכם, היום בן אדם עומד בתחנות אוטובוס. בוא נעשה את הטסט של אליעזר. אני רוצה להיות אליעזר היום. אני הולך לרחוב אחוזה, ואני רואה קבוצה של בנות שחוזרות פה בבית ספר, ואני אומר, ילדה מתוקה, תגמי אותי בבקשה מהבקבוק מים שיש לך פה. מסתכלת עליך ככה. מרימה טלפון למוקד 107, יש פה הטרדה. יש פה בן אדם שמטריד. מטרידן סדרתי. הוא גם אמר את זה לחברה שלי. מה עושה רבקה? שתי אדוני, גם לגמליך יש אב. הוא מסתכל עליה, הוא בהלם. והיא יורדת רצה וממלאה לו את, את השוקת שלה, של הגמלים. הוא משתגע, הוא משתחווה לשם. עכשיו, חז"ל אומרים שזה היה מוגזם, הבקשה שהוא אמר. לא היה מוגזם מצד האיכות של הבקשה. מצד זה שהוא לא ידע מי זאת הבחורה, אולי זה סתם בחורה דבילית. אולי היא טובת לב, כי היא משוגעת, היא חסר לה משהו. הרי היום אם גבר יפנה לבחורה והיא תיתן או יגיד, היא זולה. למה היא התחלה להיות סנובית? למה היא נותנת לי בכלל? ולא. אבל חז"ל לא אומרים שזה הייתה הבעיה. חז"ל הם אומרים, אולי היית חיגרת או עיוורת, למה אתה עושה דברים כאלה? היית לוקח אותה בכוח, כי אמרת זאתי. היית לוקח אותה נגד רצונו של יצחק, זה לא מתאים ליצחק. אבל רואים שאליעזר העלה את הרף. על זה חכמים הסכימו איתו. אליעזר הבין שלהיכנס לעם ישראל, ושעיקר החיים, ההצלחה בזוגיות, היא חסד בלי חשבונות. זה הנקודה. הוא צריך להביא ליצחק, יצחק הוא, בנדה, הוא ילד כמו אבא שלו, הוא ילד קדוש, הוא ממשיך של המסעד, הוא גר במדבר, הוא אדם שפותח את הדלתות של הבית שלו כל יום לכל ההורים ושרים. אם תבוא לו אישה שהיא לא כמו אמא שלו, כמו שרה, מפעל חייו של אברהם אבינו יחרב. אז הוא אומר, היא צריכה חסד קיצוני, קיצוני. הנס שלו, זה שהייתה הבחורה הראשונה שורה. שהשם שלח אותה. עכשיו... הוא התפלל להשם. כן, להשם ודאי. שקיר. ותכף שזה קרה, הוא משתחווה להשם. כן. והשתחו העבד, ואז הוא שואל אותה, בת מי את? בת בתואל, הרמי, אחי זה. היא חכמה, משיבה לו על ראשון ראשון, ועל אחרון אחרון. הוא אומר לה, בת מי את? תגיד אני לו. לא. בת בתואל, אנוכי, בן מלכה, אשר ילדה לנחור. היא אומרת לו, את השם של אבא שלה, של סבתא שלה, ושל הסבא. והיא אומרת לו, תשמע, אל תלך ל-Airbnb במלונות, תבוא אלינו הביתה. אומר לעצמו, ילדה כזאת קטנה, איזה חוכמה. קודם כל, יש לה חוכמת חיים. מי שבני האדם הולכים לחפש שידוך, מה הם רוצים? שהאישה תהיה פרופסורית, שתהיה מלומדת. היא תגיד לי, היא קראה טולסטוי? לא. היא למדה משפטים, היא מבינה מה זה שירה, היא יודעת לנגיד בפסנתר? מה השאלות המטופשות האלה? חוכמת חיים צריך, חוכמת חיים, זה האמת. איך היא תנהל את הבית, איך הבית שלך יתנהל. וזה מה שמוצא חן בעיני, רואה, היא משיבה כעניין, מתעניינת בעדינות אופיינית. יש לכם איפה לישון, תבואו, יש לנו מקום בבית. כדי שבן אדם, אישורה שבן אדם שואל אותה שאלות שהוא רוצה לדעת מי, היא מבינה שיש דברים, אז היא פורסת לו את המפה. אני הבת של, נכדה של, כן? היא מבינה שלא סתם הוא שואל אותה. ויקוד האיש וישתחוו לשם, מה הוא עושה? ברוך השם זה, הוא נותן לה זהב, נותן לה... היא לוקחת כי היא מצליחה לזהות, היא אומרת לעצמה, מגיע לי, נתתי לו. היא לא מסרבת, חבר'ה מנית. כן? קיצור, היא מגיעה הביתה, בתואל רואה את אחותו חוזרת עם צמידים. מה? והיא קירות את הנזם ואת הצמידים. והיא הרוץ, ברח מהבית. איפה הוא, איפה הוא, איפה הוא, איפה הוא?
טוב, הוא מגיע, רואה את אליעזר. עכשיו אליעזר אומר לו, תשמע, אני לא רוצה לפגוע בכם, אבל אני כנראה הולך לבית מלון. אחר, למה אתה עושה? למה אתה הולך לבית מלון? אמר לו אליעזר, תשמע, אני עבד אברהם, אנחנו מונותאיסטים, פה כולכם עובדי אלילים, בבית מלון אני יכול לדרוש, אני משלם כסף, אני יכול לדרוש, תוציאו מפה את הפסלים, אבל אני לא יכול לבוא להתארח אצלך בבית ולהגיד לך מה לעשות. לא, בוא ברוך אדוני, למה תעמוד בחוץ ואנוכי? פיניתי הבית. אומרים חובותינו, פיניתי הבית מעבודת אלילים. עכשיו זה לבן. מה לבן עושה כמה שנים אחר כך יותר מאוחר? עם יעקב אבינו. כשיעקב מחליט לעזוב את הבית של לבן ולברוח עם נשותיו, אז רחל, היא לוקחת את הטרפים. לבן, כשהוא רואה שחסרים לו עבודה זרה, זה מוציא אותו מדעתו. הוא רץ להילחם בחתן שלו, להרוג אותו. עד שכזו ברוך הוא נגלה אליו בחלום הלילה, אומר לו, אוי ואבוי אם תדבר עם יעקב מטוב ועד רע. אז הוא בא אליו, אומר לו, אני מבין כי נחשפת לראות את ההורים שלך. למה גנבת את אלוהי? עכשיו תראו, זאת אומרת שמה? שבן אדם היה מוכן למות בשביל האלוקים שלו. אבל פה, כשיש כסף לאליעזר, הוא זורק את ה... שם בבוידים את הפסלים. איך זה קורה אצל בן אדם? ועל זה אני רוצה לדבר. וזה נסיים את השיעור. בחיים שלנו, יש לנו שכל, יש לנו ערכים, אבל חוץ מזה יש לנו גם תאוות. תאוות. כל אחד יש לו את התאוות שלו. יש תאווה כזו, יש תאווה כזו, יש אחד שאוהב כסף, יש אחד שאוהב אוכל, יש אחד שאוהב טיולים, יש אחד שאוהב נשים, כל אחד יש לו את הדברים שלו. את התאוות האלה, אנחנו צריכים לטפל בהם. לא מספיק שכשאני אגיע לפרונט, אני אתחיל להתעמת עם התאוות שלי. אם אני לא אעבוד על עצמי, בעודני במחשבה, כשאתה נמצא בבית שלו, יושב בשקט, ברגוע, הוא יכול לבוא ולהעביר את החיים שלו מול העיניים שלו ולקרוא ולהגיד אני רוצה לתקן את עצמי. בשעת מעשה אתה לא יכול לתקן את עצמך בשעת מעשה, זה מאוד קשה, למה? כי התאווה הרדומה שנמצאת בתוכך, היא משתלטת עליך ופתאום זה, אתה זה לא אתה. אתה לא מבין, הרבה פעמים אדם לא מבין, אומר, אני באמת לא מבין איך הגבתי ככה. גם שהוא כעסן. ועכשיו נגמר הסיפור, בשעת הכעס, אחרי זה הוא חזר הביתה עם הרבה מרירות בלב, הוא אומר, איך הגבתי, התבזיתי ככה מול כולם. עכשיו, הוא מבין שהוא כעסן. והוא ראה שזה גם עלה לו בסיפורים. הוא בא הביתה והוא אומר לעצמו, אני חייב להוריד את הכעסים האלה ממני. אוקיי, מחשבה טובה, אשתו אומרת לו, מצוין, אתה צודק, אני אעזור לך חמוד וזה, טוב. הוא למחרת בבוקר כשהוא קם, הוא לא הלך להירשם, ולחפש סדנאות וקורסים, או ללכת לפסיכולוג, לראות איך אני יכול להוריד את רמת הכעס, מה יקרה? בפיצוץ הבא, הוא יתפוצץ בחזרה מזה, ועוד פעם, וחוזר חלילה. אופי של אדם, דברים שאתה לא רוצה אותם, והם נמצאים בך, מה לעשות? יש לנו דברים שאנחנו מקבלים אותם גנטית. מה זה גנטית? אדם שגדל בבית של הורים, שיש להם איזה דפוס התנהגות קלוקל, הם מעבירים את זה לילדים, אין מה לעשות. עכשיו, אם הילד לא יעשה את העבודה כדי להוציא את זה מעצמו, אז הוא גם יעביר את זה לנכד. בצרפתית אומרים, תל פר, תל פיס, כמו כזה אבא, כזה בן. אז יגידו גם כזה נכד, מה לעשות? זה קורה. עכשיו, אם אתה לא מטפל בזה, לא מקבל החלטה קיצונית, וברורה לטפל בזה, באיזשהו שלב זה יוצא ממך, זה בוקע החוצה. ופה זאת הנקודה. לבן יש לו חולשה לכסף, זה החולשה שלו. הוא גנב את יעקב, עשרת מונים רימה אותו, את החתן שלו. כל פעם עושה איתו הסכם, מפר את ההסכמים. כשהוא מגיע לבקר, בדרך כלל סבא מגיע לבקר את הנכדים שלו בבית, הולך לבקר אותם, מה הוא עושה? סקית, ממתקים, מתנות. זה לבן כל פעם שהוא הולך לבקר את הנכדים שלו, והנכדים שלו מוצאים איזה בובה לשחק עם סבא, הוא גונב את הבובה ולא הולך איתה. במקום שהוא יביא לנכדים, הוא לוקח מהם. יש לו חולשה לכסף. כשיש חולשה,
אדם לפעמים מוכן לזרוק גם את האידיאלים הכי גדולים, ורואים את זה, תראו, רואים את זה הרבה פעמים אצל אנשים, שאתה לא מבין פתאום איך הוא עשה שטות כזאת, אתה מתבונן, תגיד לי, הוא מטורף. לא, הוא לא מטורף, הוא אדם מן המניין, הוא אדם מן המניין, היה לו איזה בעיה, איזה אופי מסוים, שהוא הכיר את החולשה הזאת כבר מאוד או ילד, הוא לא היה לו את ההזדמנות שזה יפיל אותו, אבל הוא מעולם לא טיפל בזה, כי הוא אמר לעצמו, אני לא אלך לפה, אני לא, הוא לא ניסה לשרש את זה מעצמו, להוריד. זה הסיפור של לבן, לבן בשעת היסח הדעת, כשהוא פתאום רואה את אחותו רבקה שמגיעה עם מתנות בחינם, שהיא לא עשתה איזה מאמץ, היא מגיעה הביתה עם תכשיטים, הוא משתגע. אז יש את הפסלים שלי, שאני מוכן למות עבורם, הם מפריעים לי לקבל את הכסף, הוא לוקח אותם, זורק אותם לבוידן. אבל כשזה יעקב מגיע, ויעקב לא נתן לו כסף, ואין לו פה סיפור, אין לו פה איזה, הוא ילך והוא ילחם עד מוות. נגעת לי באידיאלים שלי, באלוהים שלי, בטרפים. טרפים זה היה מחרס. זה לא היה אלילים מזהב או מחתיכות פסלים, אורות וגולגולות של כבשים, דברים שאני שמים להם בפה, דברים כדי לדבר. בשביל זה הוא מוכן למות. וזה היסוד גם לנו. אנחנו צריכים ללמוד מלבן מה קורה לבן אדם שלא מטפל בעצמו. האדם חייב לטפל. אתה יודע שיש לך חולשה? אל תחכה שתתפרץ. ברגעים שאתה עדיין חזק, קח ספרים, תקרא ספרים שמדברים איך להתמודד עם הבעיות. תלך תעבוד, אל תחכה לסיפור שיפיל אותך למטה ושישבור אותך, ואז אתה מגיע כבר, הנה אנחנו אומרים, השוקת שבורה, ואז אתה הולך ואתה מחפש פתרונות. לא, אל תחכה שזה יגיע, אל תחכה שזה יאכל אותך. התאווה של האדם, או האופי, איזה מידה מגונה שיש בו, היא אוכלת אותו, היא מחכה להזדמנות להתפרץ. היא מחכה. כמה פעמים אדם, אנשים עושים מעשים קיצוניים, בגלל איזה משהו לא מתוקן אצלם, שמתפרץ ואוכל אותם ומשתגע. והוא זז לכל הכיוונים. זה מה שקורה פה בסיפור של לבן. אדם יכול להיות דבק באידאל, אבל המידות הרעות שהוא לא מטפל בהן, מפילים אותו על הרצפה. מפילים אותו לחלוטין. הנקודה האחרונה, אמרנו זה האחרונה, נגיד עוד נקודה קטנה, האמונה. האמונה בשם. לפעמים השם יתברך, מגלה לנו את גודלו בעולם, כמה הוא נוכח בחיים של האדם, כמה הוא נמצא בכל רגע, שאפילו הכופר הגדול ביותר לא יכול להכחיש את ההשגחה הפרטית. אפילו בתואל שהוא עובד אלילים, ולבן, כשמדבר איתם אליעזר, מה הם אומרים? מאדוני יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך רע או טוב, הנה רבקה לפניך, כך ולך, ותהי אישה לבן אדוניך כאשר דיבר אדוני. אם בן אדם מתבונן במה שהשם יתברך עושה איתו, הוא חייב להגיע למסקנה שאין מקרה. אם אתה רק מתבונן, אתה מסתכל על החיים שלך, תסתכל על היום שלך בבוקר, תסתכל על הבוקר שלך, על התוכניות שלך, הלכת ובדיוק פגשת את ההוא ובדיוק זה קרה לך ובדיוק. אם אדם רק מעמיק בזה, הוא מבין כמה השם נוכח בכל הדבר. רק מה שקורה, מה הבעיה אצלנו? זה חוסר ההתבוננות. ולכן אליעזר, שהוא העבד של הצדיק אברהם אבינו, הוא הולך לארם נעריים, והוא פותח ללבן ולפתואל את העיניים, כדי לראות שיש הקדוש ברוך. הוא מצליח, לא מצליח להרבה זמן, לכמה דקות. אבל בדקות האלה הם אומרים, מהשם יצא הדבר. אליעזר, כל הסיפור, העריכות דברים הזה, מה אליעזר מספר פה בעצם? אליעזר מספר סיפור של היומית שלו. אומר להם, יצאתי מהבית של אדוני אברהם, אומר, ואתם חושבים שמה? שפתאום פגשתי את רבקה? התקשר אליי לפני יום יומיים, התקשר אליי איזה רב, אמר לי, אני הולך לשבע ברכות,
תגיד לי איזה חידוש שפיץ. אמרתי לו, בואי נביא לך שפיץ. אמרתי לו, כתוב בפרשה, מהשם יצא הדבר, נכון? אתם יודעים שגבר נותן לאישה טבעת. כשהוא מתחתן איתה, נותנים טבעת. למה נותנים דווקא טבעת? למה הוא לא נותן לה שרשרת, צמיד, עגיל? למה טבעת דווקא? טבעת, המילה טבעת, השורש שלה זה טבע. אתה שואל גבר, איך פגשת את אשתך? הוא אומר לך, בדרך הטבע, הלכתי לבית קפה, ראיתי בחורה נחמדה, שבתי, אמרתי לה, אפשר להציע לך סיגריה, אפשר זה... זהו. מה היא עונה לו האישה? נותנת לו את האצבע. אצבע אלוהים היא. הקדוש ברוך הוא הביא את זה. לכן, טבעת ואצבע. אתה מלביש את הטבעת, את הטבע, על האצבע האלוקים. החיים שלנו מונהגים על פי השם יתברך. יש אנשים שלא רוצים לראות. אדם שמבין שהכל מאיתו יתברך, אין לו כעסים, אין לו כאבים, אין לו מועקות. הוא לא מרגיש שגנבו אותו, שדפקו אותו, שהציקו לו, שהכאיבו לו. זה מהשם, הוא מקבל את המציאות. גם לפעמים ימר לו, הכאב פחות. כי הוא מבין שיש לו גם כן את החלק שם. מה שאני יודע, אז אני יודע, ומה שאני לא יודע, אני מבין שבור העולם לא סתם נתן. וזה החיים שלי, והחיים שלו נראים הרבה יותר מאושרים. ולכן, בטקס הזה של הייחוד בין שתי אנשים, יש שם הרבה מורכבויות בחיים האלה. זה לא... כן? כשזה זוג צעיר, עדיין אוהבים, חודש, חודשיים, מוצי, מנשקים, אחרי זה זה כבר יותר קשה, ויש לידות, ויש זה, ולך תקנה, ולמה לא עשית, ו... תבין שבסוף הכל מהשם יצא הדבר. אם תבין את זה, אם תבין מה זה טבע, אם תבין מה זה אצבע האלוקים, החיים שלך תמיד יראו יותר טובים. שיהיה לכולנו בהצלחה, הרבה אמונה, הרבה ברכה, וכל אחד, קדוש ברוך הוא ימלא כל מי שאלות ליבו, אמן ואמן. אמן. אמרת שהייתה נשאלה,